היום אני רוצה להראות לכם איך למרוח אייליינר ג'ל. אני משתמשת באייליינר ג'ל של יוסי ביטון. הוא נראה ככה. ומברשת של ירין שחף, שהיא כבר נהרסה לי. אז אני לוקחת על קצה המברשת, ובשביל לא ללכלך לי את היד, אז אני מורידה לפקק של האייליינר ג'ל. ואני מתחילה למרוח מהאמצע של העין לכיוון היציאה. מי שרוצה שלא יצא לה אייליינר עבה מדי, שתעשה ממש צמוד לקו הריסים ולאט לאט תעבה אותו פשוט. אז בעיקרון אני קודם כל מתחילה, אני עושה עד הריס האחרון, אתם רואות, אני לא עושה את המשולש, אני לא יוצאת עד שאני לא מסיימת. אני קודם מגיעה לריס האחרון שיש לנו, ומשם אני מתחילה לצאת מהעין. אז קודם אני עושה פס, ואחר כך אני סוגרת את המשולש מלמעלה. בעיקרון אייליינר זה המון המון תרגול. ככל שתתרגלו יותר,
ככה תדעו לעשות אייליינר יותר טוב.